ושלום לכולם, אני בעוד סרטון בערוץ, הפעם עם הבן אדם הגדול, הקדוש, החזק, המוחי ביותר, בעל דמוח. כן, בדיוק מה ששמעתם עכשיו, זה בעל דמוח. לא ציפיתם וזה קורה. ונאמר, בר המוח. מה? קיצר, זה מאוחר בלילה, בר מאוד עייף עכשיו, אז הוא עומד לספר לכם את סיפור חייו. אני לא יודע, בוא נשאל את הצופים. אם אתם רוצים לתרום לבר, תרשמו בפייפל סטיבן, וזה ישלח הכסף לבר כמובן. כמובן, איך אפשרי שלא לה? אוקיי, בפרקנו הזה אנחנו עומדים לאסוף חול ולבנות את המרפסת שלנו כבר. אז בואו נלך לאסוף קצת חול. איך שלא, בדיוק. בר, תנחש באיזה מוד אני משחק. בר, האם אתה רואה את הסרטונים בערוץ שלי? מה התשובה? מה השמות? בדיוק. למה? תגיד למה. אז בר, אתה צריך לחשוב עכשיו. אני מביא לך שאלה, אני מביא לך אחידה, בואו נראה אם אתה יודע לפתור. גם אתם תחשבו בזמן הזה שבר חושב, זה ייקח לו קצת זמן. למה יש רגליים, אבל הולך על הראש? שאלה כל כך קלה. שאלה כל כך קלה, לדעתי את זה אחרי 3 שניות. קדימה לך. מה זה אני? לא. אפילו שאתה מוח, אז זה פרקטית כן, אבל לא. תחשוב בר, תפעיל את המוח. קינים, בר, קינים. אני... אתה בטוח שזה אני בסיפור? לא, זה כל הקטע ב... חברים, מצאנו משהו מיוחד שבכם לא נראה לי ראינו במוד. זה כמו טמפל כזה. לא, היינו פה, היינו בדבר כזה פעם, החול שנמצא פה. מובן. הנה, יש פה 2 צ'סטים והרבה איירון. אולי נחשב... בוא נחצוב את זה מהר. בוא נראה מה יש בצ'סטים, אולי יש משהו טוב. יש את הטיניום. אנחנו בכלל לא עומדים להשתמש בזה, אבל יש פה מלא לחם. ככה שזה מאוד טוב. בוא נאסוף עוד קצת מהאיירון שיש פה. קיצר, זה מאוד טוב שמצאנו את זה. אז בואו נראה מה יש בצ'סט הבא. יש פה עוד איירון, בואו נחצור אותו. איזה יופי. פר נראה לי מיודם עכשיו על המקלדת. מצאנו דיימונד, חבר'ה. רגע מרגש. אבל הבעיה שזה רק דיימונד אחד, אז אין מה להכין איתו. אבל בסדר. מצאנו חומר מוזר, שקוראים לו ארשר. לא מכיר אותו. קיצר, עכשיו אנחנו צריכים לחזור למבנה שלנו. בתכלס, אני לא רואה אותו מפה, אבל אפשר לראות את המרפסת מרחוק, ככה שזה מאוד עוזר למצוא את הבית שלנו שוב. אז זה מעולה. כמובן. רק שתדעו שבר מאוד נוג בפיפה, כפי שאתם יודעים, אני מלמד אותו עכשיו את הרגלים בפיפה. הרי, אתה טוב בדברים, אני טוב בפיפה, ככה זה אופס סתם. אני ופיפה זה כמו בר ולא מוח, זה לא אפשרי. בר בלי מוח זה כמו עולם בלי חמצן. לא רואה את הערוץ שלהם, אבל עשיתי להם עכשיו פרסומת, מקווה שהם יביאו לי $80 בקרוב. ממשהו עצור הופכת לזה משהו טרול אחי, אין בושה לבר.
אתה יודע, זה מפחיד שיש לילה במוד הזה, אחי? כל פעם, מה זה נראה חשוב? פתאום אירו בריין בא ואוכל אותך. זה מלחיץ, אני חייב לומר. אפילו מאוד. ונאמר, הסקרנות הרגיעה את החתול. די, בר, לא לבכות. ואז הוא אוכל אותו. מה? הוא... בונה, אתה בוח. אוקיי, די, הרסת את זה, הרסת את הרגע, אני דמיינתי את זה, אני דמיינתי את זה, בספום, הרסת. למה? איך יכולת? אני לא הולך לישון עדיין, באמת אני כן, אני מפחד מהחושך במשחק, אז אני הולך לישון. נמשיך לבניית הבייס שלנו. תכלס, אולי נשאיר את הקירות אותו דבר, ורק את הרצפה נשנה. דווקא אני אוהב זה שהקירות כאילו הם לא... הם כאלה... לא רגילים. בוא נשים פה את הגלס. בוא נה... הגלס הזה מאוד יפה. מר, ספר לנו מה הם השלושה משחקים שאתה הכי אוהב בעולם. תכלס, יש לי רק סרטון אחד של קונטר בערוץ והוא השיג 2,000 צפיות, כך שאולי טוב לעלות קונטר. תודה. זה 2,100 צפיות הכי אוהב צפיות, סרטון הכי גדול אצלי. בלי בוטים או משהו כזה, זה תורה. אתה לא מספק? אתה בוכה. אתה בוכה. אוקיי. בוא נשים את כל האיירון שלנו בצ'סט, אנחנו לא צריכים אותו עכשיו. איך זה גם את זה אפשר לשים? לא יודע, אני לא חושב שאני ממש רוצה לשנות משהו, אני מאוד אוהב את המבנה הזה. ומשהו, תראו זה יפה, יש לנו שני ציות ובצי הזאת הנוף נראה מה זה יפה. פשוט מדהים. אני ממש אוהב את זה. ממש יפה. ממש מקום טוב מצאנו לבנות. אז בואו נמשיך את... בניית הזכוכית הזאת, זה כך כל כך הרבה זמן לדבר הזה, זה כזה מצפה. עד 2, 3, 4, 5. טוב, יש פה הרבה חול, אני אחזור לכם שכל החול כבר... שכל החול כבר יהיה מוכן, כי אין לי ממש מה לעשות עכשיו, אני מחכה שהחול. אולי אני... אני לא... בזמן הזה אולי... נעשה קצת... רצפה יפה. ככה שלא... תתלוננו לי פה בתגובות, למה אתה לא עושה את הבית יותר יפה. בתכלס, מה קרה את המשחק הכי טוב, נכון בה? למה? למה? כמובן. אוקיי. אוקיי, אז נראה לי אנחנו נבנה את הרצפה וזהו בערך. כאילו. הרעשי רקע זה לא ממני ולא מבר. זה הרעשים מהחלום שלכם, אז תבדקו את זה. נכון רק? לא. זה גם לא יהיה אותו הדבר. אז אש. איזה בית יפה. בר אפילו לא יודע לעצב מתים כאלה, נכון בר? נראה לי הוא מת. טוב. אנחנו נמשיך. לא נראה לי אין לנו מספיק עצים, אז נצטרך בפרק הבא להמשיך ב...
בעצים שלנו, פה נצטרך עוד חול נראה לי, אני לא בטוח, אולי חול יספיק, אבל עצים 100% לא יספיק, צריך עוד אחד שני, לא מספיק, אבל אחר כך יהיה ממש יפה הרצפה והכל, התקרה לא נראה לי, אני אעשה איזה סטן, זה דווקא יפה כזה, שזה פוסט מודרניסטי כזה. שיט. אחת, שתיים, שלוש, למה עשיתי ארבע? זה בזבוז, זה מה שווים, אתה לא נורא. אם עושים ארבע, אז עושים ארבע. טוב, החול הזה לא יספיק. אני אחזור לכם שכל החול הזה יהיה מוכן, אז אני שנייה חוזר. חזרתי, עם כל הזכוכית מוכנה, טוב זה חושך, בוא נלך לישון, זה מפחיד. מקווה שזה יהיה עכשיו מספיק, אפילו שאני בספק שזה יספיק, אבל תמיד צריכים לקוות, כי אם לא נקווה לא נהיה תפוח אדמה, תזכרו את זה. מי לא זאת השאלה? סוגר את האזור הזה. אני יודע איך לזכור את זה. עושה משהו פוסט מודרניסטי. אוקיי, אנחנו נסיים את זה כבר בפרק הבא. תודה רבה שצפיתם. אני מאוד מקווה שנהנתם. ויאללה ביי, להתראות. סבר תגיד ביי. יאללה ביי.